אנחנו ליאת ועינת מלומדי, משתדלות לדבר אינטרנט בגובה העיניים, ובאנו היום לספר לכם איך הקוד פתח לנו עסק. טוב, אז אני עינת, ב-38, מהחלוץ, בהכשרתי מעצבת פנים. בין לידת ביתי הראשונה לשנייה עשיתי הסבה לעולם האינטרנט, התחלתי לבנות אתרים. והתאהבתי בעולם האינטרנט, ובעיקר בעולם היזמות והעצמאות. ואני ליאת, ב-36, גם מהר חלוץ. אני באה מתחום החינוך, כל חיי עסקתי בחינוך, אבל מכירה את האינטרנט עוד מהימים הראשונים שלו בארץ, זה תמיד היה סוג של תחביב, וכל חיי המקצועיים חיפשתי את הדרך לשלב בין אנשים למחשבים. טוב, אז העסק שלנו בעצם התחיל כאן, על מדרכות הר חלוץ, כשליאת ואני נפגשנו. ליאת בדיוק סיימה לעבוד כשכירה בחברה לבניית אתרים, אני הסתובבתי, התגלגלתי ככה עם העסק המקרטע שלי לבניית אתרים, ובעודה שיחה בעצם נפגשו החלומות שלנו, הרעיונות שלנו, הכישורים שלנו, והבנו שיש לנו מה לחפש ביחד, והתחלנו לעבוד. ופה יש לי איזושהי חידה אליכם, לשפר ביצועים, נוד, לרפרש עמוק, כתובות נקיות וכל שאר הקללות האלה, מישהו יכול להגיד לי מה הקשר ביניהם? דרופל זה רעיון, לא בהכרח אגב, הקשר בין כל המילים האלה, זה שהמשותף ביניהן זה שהיום זה הסלנג שלנו, ממש שגור ככה ביום יום שלנו, וכשהקמנו את העסק, לא הבנו את הקשר של אף אחד מהמילים האלה לטכנולוגיה. אז באמת, איך בכלל נכנסנו לתוך העולם הזה, שהוא היה לנו כל כך זר ולא ממש חלק מהשפה שלנו? זה הכוח של קוד פתוח. קוד פתוח הוא זמין, הוא נגיש, הוא של כולם, אפשר לקחת אותו ולהשתמש בו, לא צריך לשאול אף אחד, לא צריך לבקש רשות. לא צריך לשלם כסף, וככה התחלנו. אימצנו את דרופל, ידענו שאנחנו רוצות לבנות אתרים, אימצנו את דרופל שהיא תוכנה למערכת ניהול תוכן בקוד פתוח, היא מיועדת לבניית אתרים, ופשוט התחלנו, ישבנו ככה מול מחשב, כל מה שהיינו צריכים זה מחשב וחיבור לאינטרנט, והתחלנו ללמוד דרך פורומים מקצועיים, דרך מדריכים ברשת, דרך קבוצות פייסבוק, מה שאתם יכולים לדמיין לעצמכם, הידע נמצא, רק צריך לקחת אותו. וככה למדנו, וכל הזמן קיללו אותנו בכללות האלה, ואנחנו התעקשנו שאנחנו רוצות להבין אותם, וככה גדלנו. ובאמת התגלגלנו ככה, התחלנו לבנות אתרים למעגלים קרובים, מפה לאוזן, כל פרויקט שנכנס, אמרנו יאללה, לוקחים עבודה, קודם ארז דיבר על העשייה, כל הזמן להיות בעשייה, זה היה המוטו שלנו. בשלב הזה כבר היו לנו כמה לקוחות שהיינו מחויבות אליהם, אז את הסיבה מספיק טובה לקום כל בוקר, להתיישב מול המחשב, בשלב הזה עדיין כל אחת בבית שלה, בממ"ד ובאיזה חדר, וזה ככה, אוגוסט התקרב ואנחנו שכחנו להזכיר קודם, אבל אימהות לחמישה ילדים. ביחד. אז אוגוסט כמובן איים עלינו ואמרנו, אוקיי, מה עושים? איך ממשיכים לעמוד מול הלקוחות האלה? ופשוט יזמנו את קייטנת לומבי. כמו שאתם רואים, הילדים מאוד מאוד נהנו. לעבוד הרבה לא ממש הצלחנו, אבל השמועות על הקייטנה רצו ביישוב והתחילו להגיע בקשות גם מהשכנים, הילדים של השכנים. אחר כך עברנו לעבוד עם הלפטופ במשחקייה, ואחר כך בבית, תוך כדי הנקה, החתלה. בקיצור, יש פה בטח כמה כאלה שמכירים את זה. ככה התנהלנו בשלב הראשון. כן, אז את אוגוסט שרדנו, ובאמת העסק הלך והתרחב, והיו יותר ויותר לקוחות ויותר ויותר פניות. והם הגיעו כבר לא רק מהמעגלים הקרובים, אלא מכל הארץ, גם בנושא של הדרכה לאינטרנט וגם בנושא של בניית אתרים, ומצאנו את עצמנו מסתובבות בכל הארץ, זה ממש מדגם אקראי של מקומות שביקרנו בהם עד לא, ממש ככה בשנה האחרונה. לבון זה איפה שהמשרד שלנו יושב, אבל היינו בים המלח ובירושלים ובתל אביב, והדרך להגיע למקומות האלה
עוברת כאן. מישהו רוצה להיות תקוע בפקק הזה? אף אחד לא רוצה, בגלל זה אתם גרים בגליל, נכון? אנחנו פטורים. אז אני רוצה לגלות לכם סוד. הפקקים האלה הם מעולים לעסקים. בפקקים האלה צמחו כל הרעיונות הטובים שלנו, כל המחשבות, כל השיחות דרך שלנו, הולידו המון המון תובנות לגבי העסק ואיך אנחנו רוצות להתנהל. ואני ממליצה בחום לכל בעל עסק, עשו לכם מנהג פעם, פעמיים בשבוע, כל אחד לפי יכולתו, זמנו לעצמכם פקק. זה מצוין, זה רק עושה טוב לעסקים. טוב, אז העסק באמת גדל, וחלוקת העבודה בינינו התחילה ככה יותר להתבהר. שכרנו משרד, כמו שליאת ציינה, יצאנו מהבית סוף סוף, ובאותם ימים באמת התחיל ליפול לי האסימון לגבי הקשר בינינו, זאת אומרת, סוד החיבור שלי ושל ליאת. זה קרה באחד הבקרים שהגעתי קצת באיחור למשרד, ואני רואה שהמשרד פתוח, ונכנסת ואני רואה שחשוך לגמרי, ואני נכנסת לחדר הפנימי, ואני רואה את ליאת רכונה עם המחשב שלה, ככה שקועה עמוק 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 בעבודה. זאת אומרת, בוקר טוב, ליאת, מה, לא מופיע לך שחשוך פה? והיא, מה, לא, לא, לא שמתי לב. אוקיי, אני שמה מים, שתית כבר משהו? לא, לא, עוד לא שתיתי. אמרתי, אוקיי, יש לי פה עסק עם בחורה שאוהבת לצלול עמוק, והיא, כשהיא עובדת, זה הכי ריכוז ממש מלא, ורק שלא יפרו לה, לא עם אור יום ולא כוסות קפה, כי יש פה בגים לפתור. זאת ליאת. כן, מה שאינני מספרת, לצערי אני לא יכולה להתכחש לזה, ויש עוד כמה סיפורים שהיא חסכה מכם וממני את המבוכה. זה נכון, ובאמת, כמו שאתם מבינים, אנחנו שתיים, התחלנו שתיים, ואנחנו הולכות כל הזמן שתיים, אבל אתם יודעים, בכל עסק צריך מישהו שיגיד מה לעשות, קוראים לו המנהל, והבנתי שאנחנו צריכות מנהל או מנהלת. וכשהבנתי את זה, אחרי הרבה התלבטויות, קראתי לעינת יום אחד לשיחה. אמרתי לה, תשמעי יקירה, אני מאוד אוהבת אותך, יש בינינו באמת חיבור מדהים. אבל את יודעת, אנחנו שתיים, ומנהל יש רק אחד. ולכן, אין מה לעשות, אבל אם את רוצה להמשיך לעבוד איתי, אז זה בתנאי שאת תהיה מנהלת. כי אחרת זה לא יעבוד. אני פשוט הבנתי שאני חייבת שעינת תיקח את המושכות האלה, כי אני באמת, בדיוק כמו שהיא אמרה קודם, צוללת לעומק, והיינו צריכים מישהו שיראה לרוחב, ועינת היא אלופה בלראות את התריסים המוגפים, את הכוסות קפה שלא שתינו, ואת כל מה שצריך לעשות כדי לנהל את היום כמו שצריך. ואני אומרת את זה ככה מהמקום שאולי דווקא למי שיושב פה ולסחירים ביניכם, ש... מסתובבים אולי עם רעיון, עם יזמות, עם רצון לעשות את הדברים בדרך שלכם, ואומרים לעצמם, אבל אני לא, איפה אני? אני לא יכול לנהל עסק, אני לא יכול להיות עצמאי. אז קודם כל, אם אני יכולה, כולם יכולים. ופשוט כל מה שאתם צריכים זה למצוא איזה מנהל טוב. היא מנהלת מעולה, אבל היא כבר תפוסה, אז אתם יכולים לחפש אחרים. טוב, אז מה אנחנו עושות היום? היום אנחנו עוסקות באפיון ובניית אתרים במערכת ניהול תוכן דרופל, קוד פתוח. אנחנו עוסקות באריזה של כל הידע שאנחנו צוברות ככה במגע שלנו עם לקוחות ובפיתוח הדרכה. יזמנו קורס לבניית אתרים בדרופל שהולך להיפתח בחודש הבא פה בתל חי, בחטיבה ללימודי חוץ, וכל מי שמעוניין בפרטים אז אפשר בדוכן שלנו של המכללה בחוץ. אנחנו מעסיקות היום את הילה, שנמצאת פה, יושבת פה בקהל, בוגרת קורס שלנו במשרה חלקית, ואנחנו גם מספקות הרבה עבודה למעצבים ולמפתחים פה בגליל. ובין לבין אנחנו מחפשות הזדמנויות כאלה, להמשיך להפיץ את בשורת הקוד הפתוח והיזמות בגליל, כי זה בהחלט אפשרי. ואתם יודעים, כמו כל דבר בחיים, גם עסק עושים באהבה או שלא עושים בכלל. אז אני רוצה להראות לכם ככה כמה דוגמאות קטנות לאיך הלקוחות שלנו מחזירים לנו אהבה. אז אחת מהן כתבה לנו לפני שנתיים, נס חנוכה הפרטי שלי הוא שפגשתי אתכם. אנחנו מאוד אוהבים את לומבי, בשבילכם שעתיים זה חינם.
היה מאוד כיף לעבוד איתכן. אינשאללה בשנת התקציב הבא יהיה עוד כסף. וגדול, פתרתי את הבעיה, עכשיו אני יכולה ללכת בנחת להוריד שערות ברגליים. זה אמיתי, זה וחם חם מהתנור באמת מהשבוע האחרון. It seems, excuse the language, fucking awesome, groovy, cool. אז זאת האהבה שאנחנו מקבלות. כן, אז אחרי כל האהבה הזאת שאנחנו נותנות ומקבלות בחזרה, אני רוצה ככה לסכם את הדברים ולהגיד איך באמת אפשר לעשות את זה בתוך העולם הזה של הקוד הפתוח. אז קודם כל, כל אחד יכול. באמת, זה פתוח, זה זמין, זה אפשרי, זה נגיש, זה נמצא שם. כל מה שצריך לעשות זה להחליט. שנכנסים לזה, שמעיזים, והיתר כבר פשוט קורה מעצמו. הדבר הנוסף זה שבאמת עולם הקוד הפתוח מושתת על ערכים של קהילתיות ושיתוף ידע. כשאתה נכנס לתוך העולם הזה, אתה לא לבד, אתה הופך להיות חלק מקהילה, חלק מקהילה של אנשים שמדברים את השפה, שמפתחים אותה, שרוצים להמשיך ולקדם אותה. אנחנו נכנסנו לתוך עולם הדרופל, מהר מאוד התחברנו לקהילת דרופל ישראל. אני מאוד פעילה שם בפורום, אבל לא תמיד הייתי פעילה שם, בהתחלה הייתי מאוד פסיבית, ואני זוכרת את היום הזה שבו העזתי לענות, לא רק לשאול שאלות בפורום, אלא גם לענות, וזו הייתה תחושה מדהימה, היכולת הזאת גם להחזיר את הידע לקהילה. ובאמת, כשאתה חלק מתנועה גדולה שקורית, חלק מקהילה מאוד גדולה של מפתחים, זה מקרין המון גם על העסק, כי אתה מרגיש שאתה לא לבד ויש אנשים לחלוק איתם ולקבל מהם. והדבר, אני אגיד רק עוד דבר באמת על העניין של השיתוף הידע, שאנחנו כל כך אוהבות את הרעיון הזה, שהוא כבר הרבה מעבר לטכנולוגיה עבורנו. העסק שלנו עובד בצורה הזאת. התקשורת שלנו עם הלקוחות היא תקשורת שמבוססת על שיתוף ידע, על שקיפות, על הפריה הדדית. כך אנחנו עובדות. לקוחות הרבה פעמים שואלים אותנו, אבל למה אתם כל כך נותנות לנו הכל? הרי כל בעל עסק היה רוצה להשאיר את הלקוחות תלויים בו. ואנחנו דווקא מרגישות בדיוק ההפך, ככל שנעצים את הלקוח, שניתן לו ידע, שניתן לו להרגיש שהוא מבין את המוצר שהוא קיבל, הוא יחזור אלינו כשהוא ירצה עוד פיתוח ועוד מוצר. אנחנו לא צריכות להחזיק אותו בכוח רק בגלל שאנחנו חוסמות בפניו את הידע. והדבר השלישי זה באמת הנושא של היצירתיות והביטוי אישי. בגלל שהעולם הזה הוא פתוח והוא מאפשר לכל אחד להיכנס אליו אם הוא רק רוצה, זה בדיוק המקום להביא את הביטוי האישי ואת היצירתיות, כי אתה יכול למצוא לך מקום בתוך העולם הזה. אני, למשל, אם אנחנו מדברים על דרופל, בגלל ששתינו לא מגיעות מתחום התכנות, יש לנו מעט מאוד יכולת לתרום קוד לעולם הזה, אבל יש לנו יכולת לתרום מדריכים ואת הידע והניסיון שאנחנו צוברות מעבודה עם דרופל, וזה נפלא, כי באמת לכל אחד יש מקום בתוך העולם הזה, וכל אחד יכול לבטא את עצמו ולהביא את עצמו בצורה הכי נכונה. החשוב הוא רק להתחבר למה שאתם באמת, ומה שאתם באמת רוצים להביא לעולם, והעולם הזה נותן לכם פשוט להביא את זה. תודה רבה על ההקשבה. שאלות שעברנו את המכסה, אין זמן. אז אנחנו רוצות להזמין את חדווה גבאי.